אלוהים. פה בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס שלם עולה באש, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים, אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס עולה באש. מתנ"ס תקוותנו עכשיו נפילה. אין נפגעים. היי, חבר, כנסו לבפנים, איפה הזה? כנסו! פגיעה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם. חייבים לזוז, חבר'ה. בוא לפה, זה יתפוצץ, שיגיע לפגז, הכל פה יעוף. האוטו של אולגה הלך. כל הפיצוצים האלה זה הגלגלים.